אוקיי, okay, בוא נראה דוגמה לשרשור של תנאים, אוקיי? Okay, כמו שאנחנו רואים פה, יש לנו את התנאי הראשון, ואז אחרי התנאי הזה מיד יש עוד תנאי, ואחרי התנאי הזה מיד יש עוד תנאי, ואחרי התנאי הזה מיד יש עוד תנאי, ואחרי התנאי הזה מיד יש עוד תנאי, ואז בסוף, אם כל השרשרת הזאת של התנאים תתמלא, תודפס המילה אוקיי. Okay. אז בוא נראה. x שווה ל-32, אז אנחנו נבדוק x גדול מ-0. אם כן, אנחנו נראה את שורה. אם לא, אנחנו יוצאים מכל הבלוק הזה, אוקיי? Okay, ומתקדמים. אבל x גדול מ-0, x קטן מ-100? כן. האם x לא שווה ל-1? כן. האם x כפול x, זאת אומרת 32 כפול 32, קטן מ-1,000? לא. אוקיי? Okay. אז אנחנו בעצם נעצור פה, והמילה אוקיי okay, לא תודפס, ורק המילה uh, goodby תודפס. בואו נראה את הדבר הזה. רק המילה goodby מודפסת. אם נשנה את הערך של x ל-31, ננסה run, אוקיי? Okay. אז המילה אוקיי כן מודפסת, בגלל ש31 כפול 31 אכן קטן מאלף, ו31 הוא לא שווה ל-6, אז הגענו עד לפה. אמנם בדרך קצת, אה, לא יודע איך לקרוא לזה. אבל עשיתי את זה רק כדי שנראה שהעימוד כל פעם צריך אה, לקחת בחשבון את העימוד הקודם ולהוסיף לו עוד מרווח של tab. אגב, הטאב הזה, אם אתם רוצים לדעת בדיוק, יש בו שישה מרווחי ספייס, אם אתם עושים את זה בצורה של ללחוץ על המכה של הספייס, או טאב אחד.